ילדים וברוכים באים למופע של לבטינקי, את המקום של דמויות הפעולה. היום אני רוצה להציג לכם סיקור כפול לדמויות של רוקסטדי ביבופ ורוקסטדי, כן, מתוך הסדרה החדשה פלצבי הנינג'ה של ניקולודיון לשעבר אנטון זאק ו סטרנקו. ואלה הדמויות. קצת היסטוריה, ביבופ ורוקסטדי הם שתי המוטציות מאוד מפורסמות של שרדר שהופיעו בסדרה המקורית. במקורי הם היו שני בריונים שברחו לתוך גן חיות ואיזה ערבוב עם מוטגן והפכו למוטציות טיפשות שעובדות לפי שרדר. הן הולכות גם להופיע בסרט החדש של צבי הנינג'ה, חצי שריון, שיוצא בשלישי ביוני 2016. למי שרוצה לראות את רוקסטדי, משחק שם הזה מתאבק מה-WW. טוב, נדבר על הסדרה. נתחיל באנטון זאק. אנטון זאק היה גנב שבשביל סוחר כל מיני עתיקות שקראו לו סטרנקו, שזה רוקסטדי, הוא גנב בשבילו כל מיני דברים וגם גרם לו לאבד את העין שלו. הוא ירה לו בעין. הוא גנב מאוד מומחה והוא ניסה לבנות את הקור קבוטו שזאת הקסדה של שדר. בסדרה נתנו גם הרבה בסיס לקסדה. אהבתי את זה. מאוד. אני אתחיל לאסוף כנראה הרבה דמויות מהסדרה וגם את הצבים. אז הוא עבד עם טרנקו, הם רצו לצאת מהעיר כי הקרנק שתו באותה תקופה בעיר כשהם פלשו לשם. הם רצו לצאת והם ניסו לתפוס את קראי במטרה שהם השתמשו בה כקלף מיקוח שהם יתנו אותה לשרדר ובתמורה הוא יוציא אותם מהעיר. בסופו של דבר הם לא הצליחו ואני אדבר על זה עוד מעט. יש גם את רוקסטדי, היה סטרנקוס סוחר כל מיני דברים שמחר. בהתחלה הוא נראה בתור אחד שסחר בנשק עם שרדר, הוא היה חבר שלו במשך 10 שנים הם מכירים כבר, והוא רצה מאוד את הקסדה שלו ושלח את אנטון זאק שיגנוב לו אותה, עד שלאונרדו עשה לו איזה תכסיס כזה קטן והחליף לו את הקסדה של שרדר בחיתולי תינוק בתמורה לקראי אצל שרדר, אבל הוא נתן להם פצצה בזמן שלא נשארה הקסדה. אז הוא בעצם הוא עבד עם אנטון זאק, הם בעצם שניהם ניסו לתפוס את קראי, כבר אמרתי את זה. אנטון זאק למען פרוטוקול גם משתמש בהרבה גאדג'טים. עשו אותם יותר טכנולוגיים מאשר מה שהם היו בסדרה המקורית. יותר אגרסיים וגם אם אמרת האמת גם קצת יותר דומים לחיות. אז הם, בעקבות מה שהם עשו, שרדר תפס אותם והעביר אותם מוטציה. את אנטון זאק הוא הפך לביבופ ואת סטרנקו לרוקסטדי. אבל הוא לא קרא להם ככה. הם בעצם, כשהם תקפו את הצבים, מייקי הציע להם כל מיני שמות. עד שהוא ראה משהו שהיה כתוב על רכב שהיה כתוב שם ביבופ ורוקסטדי. סטרנקו מאוד אהב את השם. הוא איזה סוחר רוסיה שחסר לו עין. איזה רוסיה. והוא מאוד אהב את השם. אבל זאק הוא סונט שקוראים לו ביבופ. תפסיק לקרוא לי ביבופ, ככה הוא אומר. וזה מאוד יהיה. הם השתנו מוטציה על ידי בקסטר סטוקמן שהעביר בתוך המוטגן DNA של חזיר ו-DNA של קרנה. מאז הם עובדים בשביל שרדר. היום בשישי ביולי הם הופיעו בפעם הראשונה בטלוויזיה בישראל. ייי. עכשיו נדבר קצת על ביבופ, איך שהוא נראה. יש לו כאן כל מי שזוכר את הקשת הזאת שהייתה לו בשיער. פה בסדרה נתנו לו כוח כזה מגניב שהוא יכול לראות פה כוח מהשיער. זה כשהוא עוד היה בן אדם. גם את המשקפיים הקלאסיים שלו, פה הם עשו אותם יותר עתידניים כאלה, מגניבים. יכול לאתר חום. יש לו ג'קט שחור כזה ויש לו גם את כל הצבעים הסגולים האלה, ונראה לי הוא יכול לראות כאן, כי יש כאן כל מיני טילים נראה לי, הוא יכול לראות לייזר, הוא מוקד ברקדנס. יש לו כאן את אור, את הפנים של החזיר, יש לו את הניבים הגדולים האלה,
Rawr. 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 לא יודעת, נראה לי איזה טיליון או משהו, אני לא מזוכר. יש לו מכנסיים שחורות. הוא כאן, יש לו יכולת כאן כשהוא מסתובב, הוא יכול לראות מכאן לייזרים. הרגל שלו יש לו מכנס שחור, יש לו כאן מגן ברך. זה שנראה לי שהם היו צריכים להעביר פה צביעה, אבל... פליי מטויס, הם לא עושים הרבה צביעה טובה או יכולות תנועה. ויש לו מגפיים כאלה, ויש לו בהם חום להתבות. רוקסטדי, יש לו את הקרן הזאת של הקרנף שהוא יכול להיכנס באנשים בה. צלם. שהוא יכול להיכנס באנשים בעזרתה. יש לו את העין האחת שזה גרם לו לאבד. זו העין הטובה וזו העין שהוא איבד, לכן אין בה כל כך אישון גם יש לבן, אבל זה לא הרבה. יש לו את הראש הקרנפי, יש לו את השיניים האלה כאן, ויש לו גם פושן זהב. יש לו פה גם קרן, אבל היא לא צבעו אותה בלבן, וזה מאוד מעציב אותי. יש כאן גם הרבה, כמו ראש של קרנף יותר דומה מאשר קורית. אבל פה אתם בעצם מבינים שזה דמויות תלת מימד, אבל פה הם לא עשו כל כך את זה ככה. כאן דוקרנים כאלה על הכתפיים, היה לו את זה גם בתור בן אדם, והאור שלו הוא בעצם בעיקר אפור, ויש לו גם כל מיני נקלס כאלה, הוא יכול לתת בעזרת המגופים, הוא נתן את זה, הוא הרביץ לרפאל, לא כאן איזה סוג של קרס כאן, וכאן פטיש, נראה לי שכאן זה אמור להתאים את זה. יש לו איזה אבזם כזה, מגומי שיש פה כוחה באמצע, וכמו שאתם רואים אפשר להוריד את האבזם, להוציא את זה משם, ואנחנו רואים את רוקסטדי בלי האבזם שיש לו את החולצה הירוקה שלו. הוא מאוד שרירי. כדי להחזיר לו את זה צריך לשים לו את זה כאן, ואז יש את החור הזה בגב שאליו מכניסים את זה, מעבירים את האבזמים מהצדדים ושמים לו פה בגב. הנעליים שלו אלה כל מיני נעלי מכנסי צבא כאלה, יש לו כאן כיסים מאחורה, סוג של חום בהיר כזה, אני לא יודע איזה צבע, חקי אולי. לא, אלה כל מיני חקי, יש לו כאן רצועות, לא, אלה לא רצועות, יש לו כאן אלה ממש כיסים, זה לא רצועות שמחברות שם. כאן כל מיני כיסים, ויש כאן כל מיני כתמים חקי כאלה, וכאן יש לו ברגל, שזה אפור, ויש לו חורים להתעדות כאן. מבחינת יכולות תנועה, ביבופ, הראש שלו יכול להסתובב, מאוד יפה, למרות שאין לו צוואר ממש, הידיים נמצאות החוצה, 360 מעלות, סיבוב באגן, הרגליים הולכות קדימה, מסתובבות, ככה אפשר גם להעביר אותם לצדדים, קיפול אחד ברגל, וזהו. גם יש לו משהו מאוד מגניב שאפשר, בואו נקפל, תראו. כאן כתוב שאם מעמידים אותו ככה, אז אפשר להסתובב. אם יש לו כאן גלגל, יש לו פה גלגל, אחד פה גלגל וגם פה גלגלים, ודוחפים. יש לו גלגלים יותר קטנים. כזה, מתגלגל. כן, משהו כזה. לא כל כך טוב, אבל לא נראה לי שיש להם בזה. רוקסטדי הראש שלו מסתובב בדיוק כמו אצל ביבופ, הידיים לא יוצאות החוצה, הן עושות 360 מעלות, זה צירצ'ט, אני אוהב את זה. יש לו סיבוב ביד, יש לו ציר אגן כמו לביבופ, הוא להסתובב ולא לרקון קדימה ואחורה, שלוחות קדימה בסיבוב, לא ממש יפה, אבל מי אני שאתווכח, כי ככה אפשר לעשות אותו רצו להיר משהו ו... אלה יכולות תנועה. מבחינת אביזרים, כל אחד מהם מקבל שני אביזרים.
ביבופ מקבל שתי פצצות, הוא מקבל את הפצצה הזאת ואת הפצצה הזאת. זה נראה לי יותר רימון או שזו ביצה. יש לו בן, הוא עשה בן. יש לו כאן, יש לו את הפצצות האלה, שזו נראה לי אולי הזי כאן, כתוב כאן זק בעצם, אבל אני לא ממש יודע. אפשר לשים לו את הפצצות ביד. והנה יש לנו אותו מוכן למתקפת פצצות מגניבה. הוא קצת פסיכי כי הוא שונא את השם של מייקל. רוקסטדי מקבל שני אביזרים גם הוא, סוג של להב כזה, ראיתי את זה היום בבוקר שהוא זר וחתך, ויש לו גם פה פטיש כזה. נראה לי שאפשר להתאים את זה על פי שאם יש כאן קרס, אז אנחנו נשים פה את הקרס ביד, הוא יזרוק את זה על הצבים, ונשים לו ביד השנייה את הפטיש שלו. את הפטיש שלו ביד, ויש לנו את רוקסטדי עם אביזריו. השוואת גדלים. השוואת גדלים. גובהו של ביבופ הוא 5.5 אינץ' בזכות השיער הזה שלו, וגובהו של רוקסטדי הוא בדיוק 5 אינץ'. תדעו, זה לא תקין בנוגע הסדרה. רוקסטדי בסדרה הרבה יותר גבוה מביבופ. אבל הם לא עושים פה כל כך התאמה. להלן הם ליד עוד בריון אחד שיש, עוד אחד מהבריונים של שרדר, רזר, שעשיתי לו את... שעשיתי לו סיכור, כמה סיכורים אחורה. ולא נראה לי הוא למתאים... לא, מלטרדון לא קשור. מלטרטון לא קשור לזה. ולהלן הקלון טרופר מתוך מלחמת הכוכבים. בקיצור, אני מאוד אוהב את הדמויות האלה. את דמויות מאוד מגניבות למי שרוצה, שמי שאוהב את הסדרה חלצה את צבי הנינג'ה. אני אתחיל לאסוף עוד דמויות כאלה מהסדרה כי מאוד התחברתי אליהם, ואני גם אתחיל להשיג גם את הצבים ואת הפריל ואת ספלינטר. את כל אלה, להשלים את כל הסדרה, כמה שיותר דמויות טובות. אז אני מאוד ממליץ את הדמויות, הן ממליץ, הן מותאמות גם למשחק, גם לאספנים, מי שרוצה אותן לצורכי משחק או לצורכי אספנות. הסיקור הבא שלי הולך להיות על המאוסרים האלה, של בקסטר סטוקמן, אבל אדבר עליהם בסיקור הבא. אם אהבתם את הסיקור, תלחצו על לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, תרשמו, כך תהיו מותאים לכל סיקור חדש שאני מוציא. כאן הייתכם נדב, מהמופע של לבתי, כי תודה שהייתם איתי ומפגש בסיקור הבא. יאללה ביבו, אל תקרא לי ביבופ. דאו גבר, אל תקרא לי ביבופ, מן. תפוס אותה. יאללה. יאללה, נזמות יאללה.